עושה רב הרבה שמחה, הוא זמר, ראפר, שעושה... אנחנו שכנים. שמח יהודים, שמח... היה בחוץ לארץ, במקומות הזה ובא לצד הקדושה. עשה הכל למען עם ישראל לזכות. היית לנו באומן עכשיו. יפה, שקדוש ברוך הוא ייתן לך הצלחה רבה, תן לך חיים טובים, בסייעתא דשמיא, בשמירה, בהגנה, בהצלה מכל רע, שתצליח, תשמח את עם ישראל, תהיה צד ושמח, ושכל הפחות תמות בתורה יחולו עליך. תמשיך להאיר את האור לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא יברך אותך, שתעשה קידוש השם, שיהיה לך הצלחה בכל העניינים, תמשיך לשמח את כל עם ישראל. זה כיסו. הוא תמיד. נעים להכיר אותך. זה כיסו. זה כיסו עוזר לו במוזיקה. הקדוש ברוך הוא נותן לך הצלחה רבה, וחיים טובים, והשפעות טובות. תצליחו ותקרבו כל עם ישראל להשם. ותאירו אותו השם ידבר בכל העולמות. אמן. תצליח. סס ושמח. תצליחו.